אז מה כוכב האם, ברוכים הבאים לחיי היוטיובר. עכשיו, אני עדיין פותח חבילות, עוד מהפרק שעבר, שקנינו ים של חבילות. כאילו, קנינו ים של דברים והגיעו מלא חבילות. עכשיו, יש לי פה איזשהו קלף שאני יכול לקנות. קודם כל, יש לי בכללי 3,000 פוינטס בקריזמה. ואני רואה שכל הקלפים פה של, של הפיינל קארדס קנינו. קנינו את כל הכרטיסים של האינטרו קארדס, נשאר לי שתי כרטיסים בטרנזישן כאילו, ויש לנו גם כמה בבודי. אני חושב שאני אקנה אחד מאלה אולי. למרות שאני כמעט בטוח שאלה יהיו קשורים לקופירייט סטרייק, אבל כן, בכל מקרה נקנה את זה. אתם רואים, ידעתי, כרגיל עם הקופירייט סטרייק. אבל שוב, זה לא ממש משנה לי. טוב, בואו נראה מה עוד יש לנו כאן לעשות. אז שתי הסרטונים האלה בינתיים מקבלים צפיות. סרטון של ון מוכן, אז בואו נראה איך הוא קיבל. משום מה לא רשום כמה באינטרסט, אבל זה קצת ירד. שזה מוזר. מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה רגע להיכנס לטלפון, ואני רוצה ללכת לאיזשהו איבנט. בוא ניכנס לנוטיפיקיישן, לא, בעצם בוא ניכנס לקלנדר. אני רוצה ללכת משהו שקשור לסרט. זה אמור להיות סרט, וזה גם בעוד כמה זמן, זה תוך איזה 3-4 ימים אמור להתחיל כאילו הסרט הזה, אז אני אלך לשם כי אני רוצה להעלות את הפס של האיבנט שלי. אני חושב שאחד מהסיבות למה אני במודריישן פנלטי זה גם בגלל הקטע של האיבנטס. אני חשבתי עד עכשיו שזה לא ממש משנה, אבל נראה לי שזה כן משנה. עכשיו בואו כרגע ניכנס לקורס, ואני רוצה לראות איזה קורסים עוד יש לי לעשות כאן. שתי הקורסים האלה קשורים למתכונים. אני יכול לעשות למשל מתכון של פסטה, ואני יכול לעשות משהו שקשור למולקולר. אבל נראה לי שאני אעשה את הדיגיטל אפקטס אולי. זה הדבר היחידי שהוא... לא ממש פיתחתי את זה. לא שאני כל כך צריך את זה, אבל... למה לא? זה בסך הכל 3 ימים כאילו. זה לא קורס, לא קורס גדול. אבל תראו את כל החדר שלנו. הוא מתחיל טיפה להתמלות כאילו בכל מיני דברים כאלה נחמדים. יש לנו פה שטיח בכניסה. בכללי זה ממש ממש מגניב, סוף סוף מקשטים את הכניסה פה לבית. אתם רואים, יש פה קצת כל מיני שלפים וכאלה וכל מיני תמונות וזה, וזה ממש מגניב, ועדיין החבילות ממשיכות להגיע, זה כאילו, זה מטורף חברים. עכשיו אני רואה שהסרטון של ון נותן לנו מינוס רשומים. ידעתי שמתישהו זה אמור להגיע, כאילו, זה היה חייב להגיע. אבל זה לא משנה כל כך חברים, אני... אם ככה לא אקבל הרבה מינוס, אז אני לא ממש מתרגש מזה. אנחנו יותר מקבלים רשומים מאשר שאני מאבד אותם, אז... זה הכל בסדר. עכשיו אני רואה שהסרטון של סבסטיאן גם מוכן, בואו נראה מה קורה איתו. גם האינטרסט קצת ירד, אבל נראה לי שזה בגלל המודריישן פנלטי. בואו נעשה פאבליש וידאו. עוד מעט הוא יסיים לעשות טרנדרינג, ונקווה שהסרטון שלו לא יכניס אותי למינוסים וכאלה. מה שכן, אני יכול בינתיים להגיד לליליה לעשות סרטון. make a video. זה אני יכול למכור לפחות? עדיין לא? טוב. בוא נגיד שתעשה נודלס, תעשי... תעשי טסטינג מניו, אני לא יודע, תמשיך עם זה, אולי... אולי זה ייתן משהו? את יכולה להשתמש בעמדה שלי בינתיים. טוב, אז בוא נעשה מודרייט קומנטס ונראה מה קורה עם הסרטון הזה. הסרטון הזה נראה לי אמור להיות סבבה.
הסרטון הזה אני לא מרוצה ממנו בכלל. בוא נעשה פרומושן לזה. עכשיו היא בינתיים מכינה סרטון, אני רואה ש... סוף סוף עלינו למודרשן בונוס, אז הסרטון... זאתי, הסרטון הזה למשל של לילי אמור להכניס אותי קצת ליותר, למצב טיפה יותר טוב מבחינת הרשומים והכל. עכשיו, האיבנט מתחיל ממש בקרוב, אז אני אגיד לו שישתה משקה אנרגיה. אני רוצה שהוא ילך לאיבנט שהוא יחסית שמח והכל. תאכל פיצה. עכשיו, את הסרטון של לילי אני בינתיים לא מפרסם. כי אמרתי לכם שיש את הבאג הזה שאני חוזר ואז פתאום הסרטונים שהסרטונים שיש כאן כאילו נעלמים. בוא נדבר איתם. היא רוצה להזמין אותי למוביז. אני אגיד לה no thank you כי כבר הלכתי לאיבנט. לצערי הרב, אם הייתי יודע שהיא תזמין אותי אז לא הייתי הולך לשם. טוב, אז זה ישים אותי קצת במינוס, אני לא ממש דואג בקשר לזה. טוב, בואו נבחר איזשהו בגד חברים. טיפה נשנה לבגד קצת יותר נורמלי. זה דווקא נחמד. בואו ניקח את זה, ניקח איזה שהם בגדים. לא יודע איזה בגדים לקחת. זה דווקא נחמד. זה דווקא נחמד, אהבתי. נעליים. צריך משהו שיתאים לזה. לא הייתי אומר שיש לי משהו שממש מתאים. נשתמש בזה כי הלבן עם זה, זה לא ממש לבן, זה יותר כסוף כזה, אבל נראה לי שזה יעבוד. אני יכול לקחת משקפיים כאלה נחמדים. למרות שאני לא ממש אוהב אותם. לא יודע למה אין לי בצבע שחור. נשים את אלה, אני יודע מה. הגילים אני לא רוצה. עניבת פרפר כמובן שלא. טוב, בוא נעשה go to event. אנחנו נראים קצת... קצת יותר טוב נראה לי. אנחנו נראים קצת יותר טוב נראה לי. אני לא מאמין שהחבילות עדיין ממשיכות להגיע. זה כאילו ממש מטורף. טוב, בואו נצטלם כאן. wait your turn, כן אני יודע, אני יודע. לא צריך לצעוק עליי. עכשיו תורי, תחכי קצת זה. אל תפריע לי. יופי, נייס, עלינו רמה. אני יכול להצטלם אולי עוד הפעם? חבל שאני לא יכול. טוב, בואו ניכנס לבפנים ונראה את הסרט. עכשיו אני רוצה טיפה להישאר יותר זמן. כי אני רוצה, רגע, it's not a lot of people, סבבה, תשב כאן. אני רוצה טיפה למלות את הפס קצת יותר, כי אני לא רוצה ללכת פעמיים לאיבנט. אני מעדיף להישאר באיבנט אחד כמה שיותר זמן, ואז למלות את הפס הזה יותר, מאשר ללכת פעמיים לאיבנט כאילו. אוקיי, האיבנט, לא האיבנט יותר נכון, הסרט כבר הסתיים והוא הולך בחזרה הביתה, כי נגמר לנו הזמן כאילו שמה, וזה לא מילה לי עד הסוף, אז מקסימום אני אלך עוד הפעם לאיבנט אם אני אצטרך. בכל מקרה בואו ניכנס בינתיים לכאן, נראה מה קורה עם הסרטון שלה. אני רואה שההתעניינות עלתה. נעשה פאבליש וידאו. בואו נעשה פיקסיט. קיבלנו שוב יותר סאבסקרייברים כי תיקנו את הסרטון. לסרטון היה בעיה באודיו כאילו. הוא קצת יותר שמח והכל, אבל הוא גם יחסית עייף. בואו ניכנס לקומפניז. אני רוצה רגע ללכת לחברה. בואו נעשה ליב נטוורק. נעשה אקספט, ובואו נרשם מחדש לחברה הזאתי. נעשה אקספט, אמנם שילמתי כאילו קנס של $3,000, אבל אנחנו בסדר עם זה. אומייגאד, תראו איך הבית נראה, כאילו. לאט לאט... הוא מקושט ממש יפה, אני ממש אוהב את הדיטיילס כאילו שהם עשו במשחק, שהם השקיעו בקטע של העיצוב והכל. זה ממש מגניב.
עכשיו עוד מעט אני אעשה מתכון חדש. למה יש לי פה סימן קריאה? מה קורה כאן? לא יודע בדיוק מה קורה כאן. בואו נעשה פרומושן. אז רגע, אנחנו עומדים כבר על 4.5 מיליון רשומים. אני לרגע לא ממש ראיתי מה קורה כאן, אבל בואו נראה איפה אנחנו נמצאים. 4.5, אנחנו נמצאים במקום 7, חברים. מקום 7, אתם יודעים מה זה אומר? זה אומר ש... עוד איזה 300 אלף רשומים, אנחנו נגיע להיות מקום ראשון. וציפיתי, אמרתי לכם בפרק הקודם, ציפיתי לפחות לאיזה... עוד איזה 2-3 פרקים עד שאנחנו נגיע למקסימום, אבל אני רואה ש... אנחנו מתקרבים לזה כבר עכשיו. נראה לי שכבר... חברים, יש מצב שהפרק הבא זה כבר יהיה פרק האחרון. הכל יכול להיות. מה שכן, אני רוצה רגע לעשות סרטון בעצמי. כבר הרבה זמן לא צילמתי סרטון בעצמי. אז אנחנו נעשה מתכון חדש, ואז אני אצלם עליו סרטון. אבל קודם כל אנחנו צריכים ללכת לישון, אנחנו צריכים לאכול טוב. יופי, מעולה. עכשיו אנחנו נעשה create recipe. אנחנו נעשה משהו עם בשר, יש לי הרבה מאוד בשר, אז אני רוצה להשתמש בו. ואנחנו נעשה בייקן. אנחנו נוסיף ברוקולי, נוסיף אוניון, ואנחנו נוסיף קארי. נראה לי שזה הולך להיות ממש מתכון מטורף. בואו נעשה סייב. עכשיו הוא רגע הולך ליצור לנו את המתכון, נעשה סייב. ואני אלך רגע לעשות ניו וידאו. רשום פופילריטי מידיום, למרות שזה על 100%, אני לא יודע למה. אבל כן, בואו נעשה רגע explain recipe ונשתמש בזה ונראה כמה הסרטון שלי יקבל. נעשה רגע start recording, נעשה next. כבר הרבה זמן לא עשיתי סרטון בעצמי. זה מגניב, הוא עושה את הסרטון עם המשקפיים וזה. טוב, יש לנו כאן בואו נעשה advice guru. לא, בואו נעשה את האינטרו. אנחנו נתחיל עם קליפ כמו שצריך. פה אנחנו נעשה best chef ever. תן לנו 5 כאן בקומדיה. כאן אנחנו נעשה data flavor, כי זה גם ייתן לנו פלוס וגם יכפיל לנו כאן. יש כבר 21 מתוך 11, כאן גם מלא. בואו נעשה funny comment, או שנעשה... בואו נעשה top ingredient. מכאן אנחנו יכולים לעבור לאדווייס לא... בוא נעשה new cards, נראה מה יש לי כאן. אני לא רוצה לקחת משהו שקשור למינוס, אז אנחנו ניכנס, כאילו אנחנו נעשה את הקלף הזה ואני פשוט לא אשתמש בו בעריכה. ככה נעשה fruit festival. עכשיו, אנחנו סיימנו בסקריפט. נשאר לי רק, בעצם לא נשאר לי שום דבר, עכשיו כל השאר זה רק בונוס. בואו נעשה את זה. שזה לא יכניס אותי למינוס. אוקיי, כאן אני יכול לעשות funny comment למשל. פה אני יכול לעשות advice, או שאני יכול לעשות את המיקרופון. בואו נעשה את המיקרופון. כאן אני יכול לעשות את זה למשל. פה אני אעשה את זה כי זה יכפיל לנו את האודיו וייתן לי עוד קצת בסקריפט. טרולינג, בוא נעשה say goodbye. Set goodbye? לא, אני לא רוצה set goodbye. בוא נעשה את זה, נראה לי שזה יהיה בסדר. בוא נראה מה קורה עכשיו מבחינת העריכה, חברים. אם יש איזשהו שיפור מכל הקורסים שלמדתי בזמן האחרון. נקווה שזה יתרום. אוקיי, חברים, אז יצא לי משהו כזה. יש פה קצת פשלות והכל. בוא נראה איך אני מתקן את זה. למשל, אם אני שם את זה, אני שם את זה.
ואני שם את זה, זה שם אותנו ב-48 מתוך 60. לא הייתי אומר שזה הכי טוב, אבל זה פחות או יותר מה שיש לי. אז בואו נעשה רנדר, נעשה אקספט, ונקווה לטוב. אז סקור יחסית גבוה, בואו נעשה פאבליש וידאו. ואנחנו חייבים לעוף רגע לישון דחוף, כי הוא ממש כבר מת לגמרי. מה שכן, אני אגיד לליליה, שתעשה סרטון, וקודם כל בואו ננסה למכור את המתכונים האלה שלא שווים כלום, זה אני לא יכול למכור משום מה, וזה אני לא יכול למכור, לא יודע למה, אבל כן, אז את יכולה להמשיך על ה... לא, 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 אל... כמעט מכרתי בטעות את זה. תעשי סרטון על זה, ועשינו ככה, עשינו את ה-explain recipe, עשינו cooking tips, עשינו speed cook, אז תעשי את הכלב ים, נקווה שיהיה בסדר. עכשיו, את יכולה להשתמש בסטיישן מספר 2, כי הסטיישן מספר 1 הוא בינתיים כאילו תפוס. עכשיו, הוא יסיים רגע לישון, ותעשה רגע מודרית קומנס, נראה מה קורה עם הסרטון הזה, איך הוא מקבל רשומים והכל. עכשיו בינתיים, סבסטיאן, תעשה סרטון על הבייקן, ותעשה, קודם כל תעשה קוקינג טיפס, דבר ראשון. אחרי זה אנחנו נעשה כבר טסטינג מניו וכאלה, נקווה שיהיה בסדר. תשתמש בסטיישן מספר 3, ווואן, תעשה וידאו, תעשה לה heavy cream. עכשיו בגלל שכבר עשינו את שתי הדברים האלה, אני רוצה שתעשה speed cook. תשתמש בזה ותשתמש בזה. ונחזיק אצבעות שאף אחד לא יכניס אותי למינוס. סטיישן מספר 4, נעשה נקסט. כל העמדות פעילות ועובדות. סרטון שלי, 5,000 רשומים, לא משהו. אני מקבל יותר רשומים מהסרטונים של האנשים האחרים. בינתיים יש לי הזדמנות טובה רגע לצאץ בפיפר. כל עוד שלא שכחתי, כי אני רואה שהפס כבר מתחיל טיפה לרדת. ואנחנו נעשה גם איזה סלפי. נעשה שייר סלפי. ככה שנמלא את זה כאילו במקסימום והכל. טוב, הסרטון שלה מוכן. אנחנו נעשה פאבליש וידאו ונחזיק אצבעות שהכלב ים הזה עבד. מודרייט קומנטס, כן, אנחנו לא במינוס. לא יודע כמה אנחנו נקבל, אבל אנחנו לפחות לא במינוס, שזה כבר טוב. טוב, בינתיים הוא מגיב על התגובות כאן של הסרטון שלה. בדיוק הסרטון שלא מוכן. התעניינות גם עלתה, אבל הסקור לא משהו. עכשיו, אני רואה שסוף סוף סיימנו עם החבילות, חברים. זה נגמר. אני אמשיך, נראה לי, לשדרג את המחשב הזה, אם אני אוכל. הסרטון גם שלא מוכן. בואו נעשה... פאבליש וידאו. אני מקווה שזה ייתן לי טיפה להחזיק עוד סרטון, כי אני מפחד שזה לא... הנה, אתם רואים? הסרטון שלי נעלם. לא נותן לי להחזיק יותר משלושה סרטונים. עכשיו, אני לא יודע אם הסרטון שלי, כאילו, מה קרה איתו עכשיו. נראה לי שהוא פשוט נעלם ואני לא אקבל עליו צפיות ורשומים וכאלה, שזה ממש... ממש בסה, כאילו. זה גם טעות שלי, הייתי צריך, כאילו, בתכלס להשאיר את ה... את הסרט... כאילו, אחד מהסרטונים שיהיה פשוט בהמתנה והכל. בואו נעשה פרומוט לזה. מודרייט קומנטס לזה. טוב, לפחות מה שאני מתנחם בזה, כאילו שהסרטונים שלהם מכניסים לי יותר רשומים מהסרטונים של עצמי, אז תכלס לא איבדתי הרבה, כאילו.
אבל כן, בואו נחזור רגע לצ'אנל, נראה איפה אנחנו נמצאים, נראה אם עלינו. אני תאמין קצת ירדתי, הייתי מקום 7, ירדתי למקום 11. הדילן עקף אותי והקריסטיניה נראה לי עקפה אותי, אבל על דאגה חברים, אנחנו מתקדמים. שלושה הסרטונים האלה יקפיצו אותי למקום ממש גבוה, כאילו. אני כבר כמעט יגיע למקום אחד, נראה לי בפרק הבא אנחנו כבר נצליח להגיע לספייס מנשן הזה. מוביז, אוקיי, בוא נעשה... לא, אני לא רוצה לעשות, לא. לא, אני אגיד לכם למה, אני מתפתה, אבל בגלל שהסרטונים האלה בעלה והכל, אז אני אאבד את כל הדבר הזה. וכפי שאתם רואים, קריסטין עכשיו רשום לי ספיישל פרנד, היא כועסת עליי, ואנחנו כבר לא זוג עוד הפעם, אבל שוב, זה כרגע כבר לא משנה לי כל כך. בוא נלך לאכול משהו. מה שאני כן יכול לעשות, אני יכול ללכת לאיזשהו איבנט ולהזמין אותה, ואז לדבר איתה תוך כדי זה, והכל יהיה בסדר, כאילו. הלו, הנה, הסרטון שלי, הוא פשוט לא היה כאן, אבל הוא כן הכניס לי רשומים והכל, אז אנחנו סבבה. I love your last recipe, it looks delicious. בוא נעשה thank you. מה? הוא עשה אותי עצוב? מה? אמרתי thank you וזה לא היה בסדר? מה, הייתי צריך לבחור את ה-more to come? אוקיי? זה הודעה הראשונה שאני מקבל. אני יודע ש... אני יודע כאילו לאבא לא ללחוץ על thank you. טוב, יש לנו כבר 4.5 מיליון רשומים. 4.5... אנחנו עדיין מקום 11, אבל עוד מעט אנחנו נעקוף את האנשים שם, אז אל תדאגו. תראו כמה... רק מהשלושה סרטונים האלה. אנחנו נגיע למלא רשומים והכל. אנחנו עדיין במודרשן פנלטי, זה קצת בסה. בוא נעשה עוד פאבליש וידאו, סליחה, בוא נעשה פאבליש מסאג'. נמשיך לעלות רגע את ה... את הפס לפחות של ה... של הסושיאל נטוורק. של הסושיאל מידיאל. אוקיי, יש לנו... קיבלנו 50 אלף רשומים מזה, סבבה. אני אחכה ששני הסרטונים האלה ייתנו לי את הרשומים, ואז אני אלך לאיזשהו איבנט. מה שכן, בינתיים, בואו נמשיך לעשות רגע גו שופינג, ו... אני רוצה לראות אם אני יכול לשדרג עוד משהו כאן. מקווה שזה ייתן לי לשדרג עוד משהו. הנה, אני יכול לשדרג את זה. אני יכול לשדרג את העכבר. ובתכלס נראה לי שזהו. נראה לי שהמחשב הזה משודרג כבר למקסימום. אז כבר בפרק הבא אני אעבור למחשב הבא, לעמדה השלישית כאילו. ואז גם אני אשדרג אותה והכל. כן, העמדה הזאת נראית בדיוק כמו העמדה שלי. אתם רואים, זה כבר נראה אותו דבר, זאת אומרת, זה כבר משודרג במקסימום. אנחנו כבר ב-4.6 מיליון, כמעט 4.7. אם ניכנס לצ'אנל, ובואו נראה איפה אנחנו עכשיו נמצאים. אני מקום 6, חברים. בתכלס ביני לסטיוארט הזה, או שלא קוראים לו, בערך 300 אלף רשומים בינינו, כאילו. אז יש מצב, חברים, שכבר בפרק הבא אנחנו נגיע למקום ראשון, נחזיק אצבעות. בכל מקרה, חברים, אנחנו נסיים פה ליום. תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם, חברים, בסרטון הבא.